שמתם לב שברחבי הארץ נרשמו היום בבוקר הפסקות חשמל פתאומיות שערכו כשעה. אורן אלמן, סמנכ"ל רגולציה ותקשורת בחברת החשמל, מסביר מדוע. הייתה תקלה קו מתח עליון בדרום הארץ. התקלה הזו יצרה תקלות בכמה יחידות ייצור של חשמל. תקלה אחת אצלנו ביחידת ייצור של חברת החשמל ועוד תקלה ביחידות ייצור פרטיות. כתוצאה מכך נוצר חוסר של בערך 1,300 מגוואט במערכת החשמל בישראל. ועד שהמערכת מתאזנת, היא נוהגת לבצע נוהל שנקרא שלוט עומס, כלומר להפיק צרכנים למשך רבע שעה בהפסקות מדודות ופזורות ברחבי הארץ, כך שההדגשה כמעט ולא תהיה על הלקוחות שלנו, ובאמת אחרי שעה פחות או יותר החשמל חזר לכל הלקוחות שלנו.